כן, כאילו הלך. כן, אתה יפה? פיאק? איזה חמודה. תראה את השיער. תראה לי אותו. מצד שני. שלום. שלום. בוקר טוב לך מתוקה. כן, זוכרת? הייתי אומרת לך את זה כל בוקר. אמא אוהבת אותך. את זוכרת? הייתי אומרת לך כל בוקר. שאמא אוהבת אותך, את מתוקה. אנחנו רוצים שתגדלי ותתפתחי. תבואי לעולם שתהיי מוכנה. את זוכרת? כן. מה את עושה? מה אבא עושה? מצלם אותך? אני לא יכולה להסתכלת עליך, בוחנת אותך טוב טוב. היא שומעת רעש. תראי איזה חיוך. פיוק. יש לך פגמות חלק של אמא, איזה חצי יש לך. שתגום אתכם. אחד כמו שלך, אחד כמו שלי.